גם טורקי. כן. הפרצוף הזה. איזה פרצוף? מרגיש בארצות הברית. איזה יופי, לא תצא לטין בארץ ואתה עושה בארצות הברית. איזה חיסכון. איזה רשת. לא, בדי, בוא כבר. תעשה עמידה רגע, עמידה פה עם ה... מדהים, רגע, אבל שתי עיניים פתוחות אולי. לא, בוא, אל תהיה עכשיו עם ה... אל תהיה נראה. את הנוף הזה אין לך בשום מקום, תסתכל. תסתכל איזה יופי. אבל אל תהיה כל הזמן בצילוק, תהנה מהרגע.